דיווח משם, תודה רבה. דוקטור ספי אנדלר מצטרף אלינו מאוניברסיטת תל אביב בהווה, ובעבר ספי כתבת עבור לא מעט, אולי לא, כמה וכמה נאמר ככה, עיתונים בארץ משם. ערב טוב לך. ערב טוב, גאולה. אתה הסברת די מוקדם היום בטוויטר שלך שהמקום שפה מכונה פרוור הוא מקום עצום בגודל של עיר כמעט, כך שלעוצר יש משמעות כבדה, ובטח בכל נוגע לתחושות המרמור של אוכלוסייה שלמה שנאלצת לשבת בבית בשל החשד שמחבלים שוכנים בקרבה. זו עיר, זו עיר גדולה, עיר של 100,000 תושבים. יש בה אוניברסיטה מאוד משמעותית, זאת אומרת שהרבה מאוד פריזאים עושים את התנועה בכיוון מפריז לסן דני מדי בוקר, אוניברסיטת פריז 8. יש שם אצטדיון, האצטדיון הלאומי, עם הרבה מאוד עסקים מסביבו. אותו רו דה לה רפובליק ששידר אמיר, באמת רחוב עם הרבה מאוד חנויות חלל, חנויות כשרות, חנויות איסלאמיות, אבל לא רק. זאת אומרת, זו עיר חיה, תוססת. לא הייתי מגדיר אותה כשכונת המאגרים הענייה והמוזנחת ביותר, נהפוך הוא, וכאשר 15 עד 20 אלף מהתושבים של אותה עיר בעוצר, כאשר כל בתי הספר בסגורים, כאשר קו התחבורה המרכזי, שזה אחד מקווי המטרו המרכזיים, קו 13, חסום, ויש מחסומים ומזרימים כוחות צבא, ברור, מעבר להצלחה של כוחות הביטחון, שכנראה ללא נפגעים משמעותיים לצידם, הצליחו לסכל פיגוע קשה. אבל מן הסתם התחושות לא פשוטות, והן לא בהכרח רואים את זה כהצלה שלהם מפני אותם מחבלים שיושבים בקרבם. זו שאלה מורכבת. מה מרגישים התושבים של סן דני? אני הייתי נזהר מהכללה, כי אני חושב עדיין שהקורבנות של הטרור, כשאנחנו עוברים על הרשימה המחרידה של 130 הקורבנות, את רואה שם זוג אחיות צרפתיות, אלג'יראיות, יפות, חייכניות, אימא לשני ילדים, שישבה ושתתה כנראה אלכוהול במרפסת של אחת מהמסעדות לפתי קבוז', וגם היא נפלה קורבן לכדורים. זאת אומרת, אני חושב שגם התחושות של תושבי צרפת המוס מוסלמים, שהם באמת ברובם המכריע אזרחים נאמנים למדינה, הם קשות. האסטרטגיה של דאעש היא להקצין אותם, להקצין את התגובה של צרפת כלפיהם, זה די ברור. ולהשתמש בהם. איך היית מגדיר בכלל את השלב הזה בצרפת בכלל, באליזה, בפריז? שלב של... האם זה עדיין מוגדר הלם ואבל, או אולי התפכחות, אולי התעוררות והפנמה אפילו של מה שצריך להיעשות מעתה והלאה? זו שאלה מצוינת. התחושה שלי, גם כישראלי שעוקב מכאן והיה שם ומכיר טוב מאוד, לצערנו כולנו, את שגרת הפיגועים הישראלית, אין שם את טקסי האבל במובן הרחב של המילה שיש כאן, לא פוליטית, לא דתית, ימי השבעה וכל שאר הטקסים שאנחנו מכירים. אתה מתחיל לראות את הסיפורים הכל כך מוכרים והכל כך נוראים בחדשות, עוד ועוד ועוד. סיפורם של ההרוגים, זוג אחיות שקבעו להיפגש בפריז בת 24 ו-27 מכפר קטן בצרפת, ישבו, שתו במרפסת של בית הקפה. אז אתה רואה את הסיפורים האנושיים שמחלחלים ובאמת מזעזעים את החברה עד עומקה. הפחד, אתה רואה שהתושבים בפריז בוחדים, היום בגלרי לפייט, אנשים התחילו לרוץ בגלל איזושהי התראה וכמעט נרמסו, זאת אומרת, זה באמת לב ליבה של הצרפתיות, כל המקומות האלו. והראשונים להתעשת, אם אפשר לקרוא לזה להתעשת, הפוליטיקאים, אתמול הייתה שעת שאלות לממשלה, כמו באנגליה, אצלנו קצת פחות עוקבים אחרי זה בצרפת, זו סוג של טקס פוליטי, פעמיים בשבוע, ראש הממשלה, במקרה הזה מנואל ולס, הסוציאליסט, מתייצב, באספה הלאומית באים מולו. זה היה אגרסיבי ברמות שקשה לי לחשוב שבישראל יום, יומיים, שלושה אחרי פיגוע קשה, חברי כנסת יעיזו לדבר כך. צעקות, הייתי אומר כמעט צרחות, נשיא הפרלמנט היום קרא לחברי הפרלמנט, ראשי הסיעות, ביקש קצת להרגיע, אולי הרבה להרגיע. זאת אומרת, כל מה שאנחנו מתורים הרגע, הפחד, העצב, האבל והאגרסיות הפוליטיות, אני חושב שהכל מצטרף לזה, תחושת הלם גדולה, באמת עוד לא ברור לאן הם הולכים. וברמה הפוליטית, הולנד, אם אתה מנתח כרגע את מה שעושים לו רצף הפיגועים, כי היה לו נאום מאוד חזק, ועל פניו, ברטוריקה, הוא עושה את הדברים הנכונים, אבל כל האירוע הזה יכול להיות אירוע מכונן עבורו ברמה הפוליטית, והוא יכול להיות גם האירוע שהוא בבחינת המסמר האחרון בארון הקבורה שלו, אז איך אפשר לאמוד את זה עכשיו מבחינה פוליטית עבורו? אני חושב שהכימות הפוליטי יעשה בגלל סוג של צירוף מקרים של לוח השנה הפוליטי. יש בחירות אזוריות בצרפת בשבועיים הראשונים של חודש דצמבר.
מרין לפן, מנהיגת החזית הלאומית, שהעבירה איזה תהליך של מודרניזציה, את המפלגה שאביה עמד בראשה כל כך הרבה שנים, ז'אן מרי לפן, מתמודדת. היא רוצה להיבחר לראשות חבל נור פת קלה, מאוד משמעותי, חבל שמרוכזים בו הרבה מאוד מהגרים, כולל המהגרים החדשים שמגיעים מסוריה ומנסים לחצות לאנגליה, חבל שגובל באירופה כי הוא קרוב מאוד לבריסל. אם מרין לפן מצליחה כנגד כל שאר הפוליטיקאים מימין ומשמאל להשתלט, לעמוד בראש אזור כזה עם המון תקציבים, עם המון השפעה פוליטית, לא יודע אם אפשר לדבר על מסמר בארון המתים, אבל זה איתות שצרפת מחליטה ללכת לכיוון הימין הקיצוני. מוקדם מאוד לדבר עדיין על בחירות לנשיאות, אבל את צודקת במובן שהולנד הבין שזה ה-make or break, זה רגע הנשיאות שלו. כן, כן, האם זה 9-11 של בוש או משהו אחר עבורו באמת, מבחינת התקומה שלו כמנהיג? מבלי להשוות יותר מידע, הרי מה בוש עשה? בוש הלך לכיוון הפנימי עם הפטריוט אקט והלך למלחמה. מה כרגע צריך הולנד אם יעשה לכיוון הפנימי? להקשיח מאוד את החקיקה, את העשייה, שינויי החוקה בנושא של חירויות הפרט, אותה ליברטה מקודשת, ואת זה הוא הבהיר בצורה בלתי משתמעת לשני פנים, הוא מתכוון לעשות. והאם הוא מצליח לגבש איזושהי קואליציה בינלאומית, כי עם כל הכבוד לצרפת, אין לה את הכוחות, היא מעצמה, אבל היא רחוקה מהיכולות הצבאיות של ארצות הברית, היא תצטרך עוד עזרה כדי לטפל בדאש. עכשיו, שאלה אחת לגבי צרפת ישראל, נקרא לזה ככה, יחסי צרפת ישראל, כי יש בישראל מי שאומרים, חלילה אולי לא שמחים לדם של הצרפתים, אומרים, אבל סוף סוף הם מבינים מה אנחנו חווים על בסיס יומיומי. האם א', אתה רואה הבנה כזו בעקבות הפיגועים שם, והאם גם יש מי שאומר, אם ככה, אז עזבו אותנו מהיוזמה הצרפתית שאנחנו מנסים להעביר באום, להפך נחבק את ישראל, נחבק את הקהילה היהודית, וסימון מוצרים, אתם יודעים מה, גם זה אי שם מעבר להרי החושך. תראי, אני חושב שאנחנו כישראלים, תרשי לי לומר אולי משהו בצורה קצת יותר כוללנית. בתור ישראלים, באמת שחווים גלים איומים של טרור, ומתווכחים בצורה דמוקרטית על הפתרונות של הטרור הזה. עם כל חילוקי הדעות שיכולים להיות עם צרפת, עם יוזמה כזמו, עם יוזמה אחרת, עם סימון מוצרים, לגלות רגשות שמחה, ואת ניסחת את זה בעדינות, אבל כל מי שמסתובב ברשת, כן, קיבסתי, זה פשוט מעורר בחילה וחלחלה, איך אנחנו מצפים שיבינו אותנו, והרצון הישראלי הזה שחוזר שוב ושוב שיבינו אותנו, כאשר על מותם של יהודים, היו שם יהודים כמובן, של צרפתים קתולים, של חסרי דת, של מוסלמים, שבאמת חטאם היחיד היה שרצו לשבת לאכול ארוחה, לצפות בהופעה. אם אנחנו מבטאים רגשות שמחה, בגלל חילוקי דעות פוליטיים שמאוד לגיטימיים עם צרפת, מה אנחנו נוכל לומר בפעם והציפייה הבאה? והציפייה להבנה, כלומר, תפסיקו להתעסק בנו, תתעסקו במה שבאמת חשוב. זו שאלה מצוינת, אני חושב שמוקדם מדי לדעת, אני זוכר הייתי במדריד בפיגועים הנוראים שהכו את הבירה הספרדית, וצעד שם הזנר, והקהל התחיל לצעוק לו רוצח, והאשים אותו בפיגועים, הציפינו שספרד תתפכח, ולא בדיוק זזה ימינה מהבחינות. אני חושב שזה מוקדם, זה יכול לקרות, ברור, ואני מתחבר לחלק האחרון של השאלה שלך, שהשאלה של הבנה לישראל, כבודה במקום המונח, השאלה של תשומת הלב שיש לצרפת להקדיש לנושאים אחרים, ללא ספק 99% מהמשאבים הדיפלומטיים ואחרים, מכורח המציאות, מכורח המציאות יוקדשו ברור. כרגע למצב החירום שהם מתמודדים איתו. תודה רבה לך, דוקטור ספי אנדלר, על הדברים. תודה גאולה. תודה רבה. אתמול הודע הנשיא פוטין, סוף סוף הודע, שאכן מטען של דאש גרם לפיצוץ המ...